היי כולם, זה חלק שתיים לאיך מכינים מסכה. וכן, אני פשוט נתגר לסרטון, אז כן, עכשיו זה חלק שתיים. ובעצם, כמו שאמרתי בחלק הראשון, אז בחנו את המסכה, ועכשיו צריך להרטיב את זה במים מהברג. במים רגידים. קרים, חמים, מה שבא לכם האמת, וטיפה לשחות את זה, שזה לא יהיה יותר מדי דביקי ולא יטפטף. אז כן. ואם אתם רוצים, אתם גם יכולים לעשות את זה עם כאן בצדדים טיפה יותר עגול, שכאילו יהיה טיפה בצורה של פרצוף, אבל שאני עשיתי את הכל כמעט בהכל טיפה יותר מדי למעלה. אז כן, אני אעשה למטה את העגול, אבל אולי, אבל חוץ מזה לא. אז כן, זה המסכה. בוא בדלת, לפעמים זה נופל וצריך לשים. לפעמים זה קצת נופל וזה ולחוץ על הפרצוף. אני נראית מוזר, ממש מוזר. וכן, אני נראית כאילו נפצעתי, אבל לא, כאילו אני מופלטת. וכן, ככה נשארים עם זה עם איזה שתי דקות בפעם, משהו כזה. ואחרי שאנחנו מסיימים, ואני כבר ניסיתי זה, אז אני יודעת שזה עובד. לפני הסרטון כבר ניסיתי זה, כמו שראיתם בחלק הראשון. אם לא ראיתם אותו, אז תבדקו, תראו אותו אחרי הסט שאתם רואים את זה. ואני בעצם מקפלת את זה ככה, שמה בשקית ומקפלת את השקית מסביב. וכדי שזה לא יתייבש ואני יכולה נוכל להשתמש בזה שוב. אז כן, ואני מקווה שנהניתם מהסרטון, ואם אתם רוצים לראות עוד סרטונים מגניבים כמו זה, אז ואם אתם רוצים, כמובן זה החלטה שלכם, אם נרתם לערוץ תפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם שעולה סרטון חדש, ולתת לייק לסרטון אם אהבתם אותו. ואני לא מכריחה אף אחד לעשות כלום. אז כן, ביי.